ולמה קפצת? ולמה אמרת דברים בגנות ההסכם להתוויית הגבול עם לבנון? מה זה הדבר הזה? העובדה היחידה שבאמת מפריעה לך היא העובדה שיאיר לפיד הוא זה שחתם ולא אתה. אתה לא השגת את זה. אין לך את הכישורים לזה. אתה עוסק רק בטובתך האישית ובטובת המשפחה. ויאיר לפיד עושה בטובת עם ישראל. מה אתה מסית נגד ההסכם? בושה וחרפה. מה אתה בוגד? משתף פעולה עם נסראללה. פחדן. אתה פשוט פחדן. ופחדת מהחמאס. אתה פוחד מכל צל של כל דבר. אז זוכרת, חולה פרנואיד. יש פסיכיאטר בקהל, דחוף למשאית. בכלום, אז זוכרת, יש חולה פרנואיד. יש פסיכיאטר בקהל, דחוף למשאית. לא שמעתי, לא ראיתי. אם אתה לא יודע, ואתה לא רואה, ואתה לא שומע, ואתה לא מבין איך אתה רוצה להיות ראש ממשלה בישראל. 45 מתים בהר מירון. איך אתה רוצה להיות ראש ממשלה אם אתה לא רואה, לא שומע, לא מבין, לא יודע? לא אמרו לי, לא אמרו לך, אז אל תנסה להיות ראש ממשלה. ראש ממשלה לא יכול להיות כזה שאין לו מושג מה נעשה סביבו. ב-45 מתים לו בהר מירון. זאת אחריותך המלאה, ואתה הרשית לעשות את זה רק כדי להימלט מהמשפט שלך, כיוון שאתה יודע שבסוף המשפט הזה אתה תגיע לכלא. אתה תגיע לכלא, שם מקומך, קמצן, בפנים הכל חינם, קמצן, בפנים הכל חינם. לא מסכים להיות איראן, בן ונסוכן, לא מסכים להיות איראן, אנחנו הריבון, נסלק את הריקבון, אנחנו הריבון, נסלק את הריקבון. אנחנו ראינו השבוע את הפגישה שלך עם בן גביר. פגישת תיאום. אתה מקיים פגישות תיאום עם הגזען הכי גדול שיש במדינה הזאת. בן אדם שמטיף לגירוש אזרחי ישראל מן המדינה. איזה פרצוף יש לך? בנימין נתניהו, חסיד הדמוקרטיה הליברלית. למד בארצות הברית, התחנך בארצות הברית, מביא לגדולה את גדול הגזענים בארץ הזאת. על מה חשבת לך? אתה מתאם עם בן גביר את הפעילות שלך. תתבייש לך! דונלד טראמפ אומר, פאקים! שאלו אותו, מה רבך על ביבי? הוא אמר את המשפט באנגלית, פאקים! זאת אומרת, אין אהבה ביניכם. אז אם אפילו החבר הכי טוב שלך לא אוהב אותך, למה אתה מצפה שעם ישראל יאהב אותך? טוב עשה בית המשפט הגבוה לצדק, שפסק השבוע שאתה צריך להחזיר 300 אלף דולר שקיבלת כביכול כהלוואה. זאת לא הלוואה. הם לא יודעים את האמת עדיין. גביר החמאס בישראל כבר כתב הניו יורק טיימס שאתה ויחיא סינואר בעלי אינטרסים דומים ואתם פועלים בשיתוף פעולה למעשה. אתה והוא עושים יד אחת נגד תושבי המדינה הזאת, והציבור לא מבין ולא יודע למה היו שריפות, למה היו טילים. זה הכל יוזמה של יחיא סנואר, ובעזרתך, לך היה נוח המצב הזה. מאז שהממשלת השינוי, אין שריפות, אין טילים, נעלמת מהאופק,
גם הטילים נעלמו, גם השריפות נעלמו, אנשים ישנים בשקט, לא משתנים במיטות, הילדים שלנו. אתה שגריר חמאס בישראל.